אתה מכיר את הצדיקים האלה? שיקצה, קליפה, פי, יריקות, נגיחות, הולך כל היום, של גבעל, גבעל, הוא שונא אנשים, אבל הקדוש ברוך הוא, אני אוהב אותך. שקרן, קצת תמוה מה שאני אומר, אני יודע. הרב מולי, אי אפשר לאהוב את הקדוש ברוך הוא ולא לאהוב את הבנים שלו. שקר! זה שקר! למה זה שקר? מסיבה פשוטה, אחי. כי הבנים שלו, זה הוא. אתם, זה לא הקדוש ברוך הוא. מה אתם? מאיפה באתם? מי יצר אתכם? מי מחיה אתכם? מה זה הנשמה הטהורה שיש בכם? זה קודשא בריחו. אני לא יכול להגיד לקדוש ברוך הוא, תשמע, אותך אני אוהב, את החלק הזה אני לא אוהב. אני אוהב את היד ימין, את היד שמאל אני לא אוהב. חז"ל אומרים, ישראל, אורייתא וקודשא בריחו, חדו. ישראל, תורת ישראל, והקדוש ברוך הוא זה אחד. מי שלא אוהב את ישראל, לא אוהב את הקדוש ברוך הוא. מי שלא אוהב את הקדוש ברוך הוא, לא אוהב את ישראל. מי שלא אוהב את התורה, לא אוהב את שלושתם.